סיפר לי ראש ישיבה מאוד מאוד חשוב, שממש העיף אותו מהישיבה, העיף אותו מהקהילה, אף אחד לא רצה לדבר איתו, פשוט הלך בודד ברחוב. מיגרא רמא לבירא עמיקתא, ממש לשאול תחתיות. הוא היה חייב ללכת לאסוף כסף, פשוט לעבור בית בית, לקבץ נדבות. יום אחד הוא חיכה לאוטובוס בתל אביב. כתובת האחרונה, הוא ידע שמביאים שם רק 20 שקל, עשיר קמצן, אבל הוא רצה כוס מים וקצת מזגן. הם יושבים ככה, מדברים על החיים, מחליף איתו כמה מילים, וברוך השם, העשיר ממש התחבר אליו. מפה לשם הוא בא לצאת, העשיר אומר לו, חכה שנייה, מוציא צ'ק, ממלא לו שם $1,000. הוא שואל את עצמו, איך $1,000? אנחנו בחודש אלול מבקשים, לוקים, תביא לי פרנסה, נחת, שמחה, תפרועה, מלא מלא דברים. במקום לבקש דבר אחד, פשוט, אני רוצה לבקר בחלום. שאיפת.